מי אדוני? לאידיוט, משיב לה. את אינך יודעת מי אני, וגם את שמי ודאי לא שמעת, אך אני בטרם נוצרת ידעתיך. כאלה? על ידי הייתה אמך לאישה לאביך. כאלה? אם היה חכם, היה שוטט. כאלה, שטחן הבאת לי? אל נא בשטחך, ציפורי. כאלה, מבקשת אני ממך שלא להתערב עוד בענייניי. תקשיבי רק למה שיש לו, לא? אינך אימי. ביקשתי מגוטסקינד מחילה על שגזלתי מזמנו. לא תרצה, אמרתי. לא כעת לפחות. הלך. תרצה שלי, הוא הלך. הוא הלך.